המגיעים לבקר בארץ חיות התנ"ך יופתעו לגלות מצוק חדש המתנשא אל על שנבנה במקום לאחרונה. זהו מצוק היעלים ושפני הסלע שהוקם בזכות תרומת אגודת ידידי גן החיות. המצוק מאפשר ליעלים אזור טיפוס וניטור נעים, ההכרחי בעבורם, ואפילו נחל מפקה ממש כמו בנחלי מדבר יהודה. ולנו המבקרים ניתנת האפשרות לצפות ביעלים ממש בגובה העיניים. בקרוב יצטרפו לתצוגה גם שפני הסלע החולקים את אותו בית הגידול גם בטבע, ואז תהיה החוויה פשוט מושלמת.